הרגעים מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. כמה רגעים מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. הרגעים מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. הרגעים מתחילים. הפלייאוף מיד מתחילים. עוד כמה רגעים מתחילים. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף מתחיל. ערב טוב, הפלייאוף מהדורת יום חמישי, מהדורה הקרובה ביותר, הסמוכה ביותר למשחק הלוהט ביום שבת, 8:30, אצטדיון בלומפילד, מכבי תל אביב מול מכבי חיפה, הקלאסיקו של הכדורגל הישראלי, המשחק הכי גדול שיש לכדורגל הישראלי להציע, והפעם מכבי חיפה לא מגיעה כאנדרדוג, לא מגיעה כקבוצה שבאה להפריע למכבי תל אביב. האוהדים, המועדון, ינקלה, כולם מצפים רק לדבר אחד, לניצחון, לאמירה,
איך הייתי מגדיר את זה אפילו יותר מכל, הצהרת כוונות של מכבי חיפה, וזה משמע. המשחק לעשות זאת, ערב טוב ניסן קניאס. ערב טוב נחמני, בן דור. ערב טוב, דורון בן דור, וואן חבר מצוין, הפאנל. איזה רומן, יש לי, אתה יודע, נחמני, אני רואה אותו בבוקר, רואה אותו, במקום יניב קטן, אחר כך אנחנו במסיבת עיתונאים של הפועל חיפה, עכשיו כאן, רק למכבי נווה שאנן, אני צריך לקחת אותך לאימון שלי, והכל בסדר. זה בסדר אבל שאתה רואה אותי כל כך הרבה? כן, כן. אנשים טובים תמיד, טוב להיות בסביבתם. ובטח עם ניסן. בשביל זה קניאס יושב פה. נכון, מסכים. טוב חברים, אנחנו כבר יוצאים לדרך, נציג בפניכם את האייטם הראשון, ממנו תבחרו אחד מתוך שניים, כאשר האפשרויות, כמובן, הקלאסיקו של הכדורגל הישראלי, כל מה שצריך לדעת לקראת המשחק בין מכבי תל אביב למכבי חיפה בשבת הקרובה. האפשרות השנייה, לא צפויים שינויים בהרכב, דורון בן דור. לא, לא, נכון לעכשיו לא צפויים, למרות שהאימון עכשיו מתנהל. האימון עכשיו מתנהל, תוך כדי אנחנו נתעדכן כמובן ונעדכן. אז קדימה. תצביעו, תשפיעו, אתם תבחרו על מה אנחנו מדברים, כמו בדמוקרטיה, כמו שהיה שבוע בבחירות, אבל עד אז, ניסן, קניאס, ערב טוב. ערב טוב. פעם ראשונה, אני לא רגיל לראות אותך פעם אחת רק בשבוע, אני רגיל לראות אותך, למרות שראיתי אותך אתמול מגיש את קטן בשתיים. כן, ביחד עם תומר לוי. מוצא את הזמן. היה כיף, היה קצת זמן פנוי, אז קפצתי, אבל אתה יודע, מקווה שאחרי החגים הזמן יחזור, ואז נוכל לחזור למתכונת הרגילה. ומה בוער? ניסן, אתה עייף היום? טיפה. טיפה? אז אני אומר שמה שבוער לך, אני מרגיש, אני, יש לי את העניינים. אז אני אכניס את ניסן לעניינים. אני לא כמו דורון בן דור קורא שפת גוף. אני, אתה יושב לידך, אני רואה קצת סקיות, קצת עייפות, ואני אומר, ניסן, תתעורר. אני ערני לחלוטין. צריכים אותך ביום שבת, ניסן. אז ככה, אם אני הולך על האייטם הקבוע שלנו של מה בוער, אז מה שבוער לי בי, זה שמכבי חיפה חייבת לנפץ את תקרת הזכוכית הזאת שנקראת מכבי תל אביב, להוציא את המשחק שמי שזוכר בנתניה עם הניצחון עם השער של קגל מאחר ואתר. אחד מתוך חיפה, 10 מפגשים, ניסה. מכבי חיפה לא מצליחה לנצח את מכבי תל אביב מאז ג'ורדי קרויף הגיע. כן. כן, מאז ג'ורדי קרויף הגיע, היא לא מצליחה, בגביע ניצחה, אבל בליגה לא. וזה מאזן שאפילו מועדונים קטנים, יש להם מאזן יותר טוב מזה. ומכבי חיפה חייבת לבוא לבלומפילד ולשחק כדורגל איכותי. יש לה את היכולת לעשות את זה. אז אני שאלתי. היא יותר איכותית ממכבי תל אביב, נכון להם לפי דעתי. היא יותר איכותית ממכבי תל אביב. ובשביל שזה יקרה, היא צריכה רק דבר אחד. היא צריכה להאמין בעצמה, והשחקנים צריכים להיות עם מלוא הביטחון, ולשחק החל מהמחצית הראשונה ומהדקה הראשונה, ולא כמו במשחקים עד העונה בליגה, במיוחד עם רעננה וקירת שמונה, שמכבי חיפה עלתה רק למחצית השנייה. נגיד מכבי תל אביב זה לא יספיק. דורון, מה בוער בך? אני אגיד לך, נרמז לי, נרמז. נרמז, אני אוהב את המילה. נרמז. שיכול להיות, אם יהיה שינוי במשחק מול מכבי תל אביב. רגע, אבל יש לנו אולי אייטם על ההרכב. אבל בוא תגיד מה בוער בך לפני הנרמז לי. לא, מה בוער לי? בוער לי רק דבר אחד, שאני מאוד מאוד רוצה לראות את האוהדים מחר באים לאימון. מחר מעודדים, כמו המכבי של פעם, כי לדעתי זה קצת דרך בשנים האחרונות, ובצדק, כי לא היו תוצאות. אז ביציעים באמת נתנו הצגה, אבל באימונים, היה חסר לי, אגב, בדרבי, לא ראיתי את האוהדים מגיעים, אבל פה אנחנו ניטרלים, אז אנחנו לא יכולים לקרוא לאף אחד, אבל במקרה של מכבי תל אביב, אני חושב שאנחנו רוצים מאוד לראות את אוהדי מכבי חיפה, באים מחר לאימון, מעודדים, דוחפים, חבר'ה, זה השעה, זה הזמן, לבוא, לדחוף, לתת, ווואלה, שחקני מכבי חיפה יודעים שהם צריכים לעשות את העבודה, ויש לי בהחלט שאלה אחת, לניסן, כדי להעיר אותו. אני רק אגיד לך משהו בהקשר למה שאמרת. השחקנים ומרקו יודעים שהקהל צריך להגיע מחר, הם מצפים ומחכים להם, הם דרוכים לא פחות מהם, ואני אומר לך, וזה גם איזשהו מסר כאן לצופים שלנו, לאוהדים, מי שמהם מקורב לארגונים, אני אומר דבר כזה, כולם שמים כרגע את הדברים בצד, ברור. להבנתי כמה חבר'ה שנמצאים בקופים גם אומרים את זה, הכל טוב ויפה, כשמגיע המשחק מול מכבי תל אביב, כל המחלוקות, הכל זז הצידה. לגמרי מסכים איתך. ואני, אחר כך לשבור את הראש. ואני אומר בעד, ולא לשבור את הראש, להיכנס לחדר. זה ברור, אבל כמה לא. כמה אנשים, לסגור את הדברים, עד שיצא אני השם אמרתי, לבן. אני אמרתי כבר היום. ממשלת אחדות, ניסן. ממשלת אחדות, אבל זו אמירה של שחר פה צריכה לעשות ולא נעשתה, והיא חייבת לעשות כדי להרגיע את כל השטח. תגיד, שחר גם בזה צריך להתאר. שחר, מילה אחת שלא יכולה להרגיע את כל העסק. שנים אני אומר שיש ניצחונות, יש שקט.
שהמערכת היא רגועה, היא שקט. מנצחת, יהיה שקט. אם מכבי חיפה תנצח את מכבי תל אביב ואחרי זה את נתניה ותיכנס למסלול של ניצחונות, יהיה שקט. כמו שבעונה שעברה היה שקט במכבי תל אביב, למרות שאני יכול להגיד לך שהשחקנים של מכבי תל אביב לא אוהבים את איביץ' בלשון המעטה, ועכשיו עם החוסר הצלחות, אז התחילו להתגלות פקיעים, ופתאום כבר איביץ' הוא לא מה שהיה בעונה שעברה, ומרגישים את זה. ככה זה עובד בכדורגל, ככה זה עובד בספורט. אבל תפריד. שאתה מצליח, הכל בסדר. שאתה לא מצליח, כל הצרות צפות למעלה. קרה פה, נפל פה דבר בשבוע שעבר, לכאן או לכאן, זה הגיע לבית משפט. אבל אני אומר עדיין, וכן אני מצפה באמת, אמרתי את זה גם בתוכנית של קטן היום, אני מצפה לאמירה של ינקלי שחר, אני מצפה שיינקלי יאחד פה את כל הכוחות, שבאמת, אתה יודע, לפעמים, בכל משפחה, סליחה, בכל משפחה יש לפעמים קלקולים, ויש אי-הבנות, ויש כאלה. זה הזמן של להתאחד, יש קבוצה נהדרת השנה. רואים בסיס טוב. טוב, ישראלי טוב, עליו עושים התאמות של זרים. זאת אומרת, משהו טוב קורה במכבי חיפה. 8 שנים האוהדים האלה מלווים את מכבי חיפה באש ובמים, ועכשיו אני שומע על איזה קרה וחבל, וצריך לאחד את כולם, כולם ביחד, ומחר לבוא, לעודד, לתמוך כאנרגיות טובות. כי אם אתה מנצח את מכבי תל אביב בעזרת השם, באמת, אתה יודע, באמת, לא רוצה להגיד לך שמיים בגבול, תבוא פה מול נתניה, תעשה את העבודה, ואין סיבה לא לעשות את זה מול נתניה. חבר'ה, זה פריצת דרך, זה ציון דרך שני המשחקים האלה. הנה, ניר אליהו כותב, ניסה, אני מנצחים בשבת ושבוע הבא את נתניה, אתה מועמד מספר אחת לאליפות. נכון, הוא צודק. כותב צחי סנקר, רק אני מפחד מעמדת השוער, שחקן שבעטו לו למסגרת 5 פעמים, מתוכם 3 שערים, אם זה לא מספיק, אז אין לנו תחרות על הפרידה. אני חושב שבאמת, בוא נאמר, קודם כל במשחקים... צריך להגיד, אני חושב מילה טובה לגיא חיימוב. אני מסכים איתך, היה לי ביקורת גדולה מאוד על גיא חיימוב באירופה, שהוא חטף שם גול, היו כל מיני משחקים שהוא חטף, ואני חושב שמשהו טוב קורה לגיא חיימוב, הוא צריך את העידוד, זה הזמן לעודד אותו, לתמוך בו. אני לא מחסידיו, אני מודה, אבל אני בהחלט מאוד אוהב שהוא מתקן. הוא לא עמד למבחן רציני, גם לא מול קירת שמונה, וגם מול, תזכיר לי מי לפני זה, וגם בדרבי. דרבי, רעננה. לא, ברעננה הוא לא היה טוב. בדרבי ומול קירת שמונה, לא בעטו לו אפילו לא ביתחת לשער. אבל הוא היה טוב בשפת הגוף שלו, נראה טוב. בסדר, אתה יותר מוכן מן לשפת גוף, אני יותר מסתכל מקצועי. אני חושב שמכבי חיפה נמדדת במשחק ההגנה הקבוצתי מבחינתי, וגם לא כהגנה כיחידים. אני חושב שהבעולם האוסטרלי משפר את משחק ההגנה הקבוצתי לממש בצורה דרמטית. וברגע שכולם יהיו טובים מבחינה הגנתית, גם גיא חיימוב, שלקח, צריך להזכיר, שתי אליפויות בהפועל באר שבע, אז אי אפשר לבטל אותו. מכבי חיפה תנצח כקבוצה, וחלילה תפסיד כקבוצה. היא לא תפסיד בגלל שחקן כזה או אחר. כן, אבל כשצריך לתת מילה טובה... תקנות אם אני טועה, אני חושב שחיימוב השתפר גם בגלל שההגנה השתפרה. ברור, אמרתי, משחק ההגנה הקבוצתי. אני אומר את זה אמיתי. תסתכל על איך שהוא מתנהל בשער, קורה לו משהו טוב. אתה יודע מה קורה לו? קורה לו משהו טוב. הביטחון חוזר, למה? שאתה רואה פיגורה כמו בלה נבחרת אוסטרליה מקדימה, ושאתה רואה שהוציאו את ארנסט מבוקה מהרכב, שכל קשר בינו לבין מגן הוא מקרי בהחלט. אתה מגזים. אני לא מגזים, אני אומר את דעתי. הנה, שי שחר מזכיר לך שחיימוב לקח מול קריית שמונה, ששם מבוקה לא שיחק. כן. וזה... מה הוא לקח? הוא הציל שער של 100%. אני לא זוכר, שיזכיר לי באיזה סיטואציה. תזכיר לו שי, תזכיר לו באיזה סיטואציה. שי, תסמס לנו. הייתה ביתה של ריאן שהיא הלכה ליד הקורה והחוצה, והייתה ביתה של שרידן מאיזה 25 מטרים, שאוי ובוי אם הוא לא לוקח את הכדור. אבל הקבוצה לא סופגת שני משחקים. בסדר גמור. צריך לכבד. נחמן הרשקוביץ' כותב, אם לא בעטו לו בשני המשחקים האחרונים לשער, זה גם אומר שההגנה יותר טובה, זה כבר מסך חיימוב להיות יותר. ברור, זה מה שאני אומר. משחק ההגנה הקבוצתי השתפר, ולכן הרמה של השוער משתפרת. אין לי בעיה, אתה יודע מה, אין לי בעיה שתעשה את המקבילה הזאת, אין לי בעיה. זה בסדר גמור לתת לו קרדיט בגלל שמשחק ההגנה, זה העיקר שהוא סביר פלוס עכשיו, שזה אנחנו צריכים לדעת לברך. נתן אסרס כותב לנו משפט גדול, הוא כותב, חיימוב, יש פעמים שהוא מחפה על חבשי ועל זה, ואת זה לא זוכרים. זאת אומרת, הרבה פעמים, כי הרבה פעמים חבשי אנחנו מכירים גם את הטעויות שלו, את כל הנפילות הקטנות. אוקיי, הכל בסדר, אבל זה המהות של קבוצה, שגם אם אחד הבלמים פחות טוב, וגם אם השוער פחות טוב, מישהו צריך לחפות אחד. בסדר, הוא מחפש. גם בימים הקשים של חיימוב אני אמרתי שהבעיה היא לא חיימוב. ברור ששוער איכותי כמו שטקוס, או כמו שיש היום בהפועל חיפה, היה משדרג את מכבי חיפה עוד, אבל כמו שהמשחק ההגנה של מכבי חיפה נראה מול רעננה, גם אם היו מביאים לפה את בופון, זה לא היה עוזר. איתי בוקובזה מזכיר בנוגע לחיימוב, שמול קריית שמונה שרידן, בעיטה חזקה, הוא עצר עם הגוף. אמרתי, שרידן מ-20 ומשהו מטר, חבר'ה, גם שוער של ליגה לאומית לוקח את הכדור הזה, אני יודע על מה מדובר. לא, לא, דיבר מתוך הרחבה. זה לא, הוא עשה את העבודה שלו. הוא עשה את העבודה שלו, הוא התפרגן, הבן אדם סיים בלי חולה. רחמני, אמרתי מההתחלה, מבחינתי הוא לא ספג פעמיים,
זה לא משנה מה הסיטואציה. בדיוק, לא זה כבר במים, טוב. זה כבר לזכותו. אני זוקף את זה לזכות ההגנה הקבוצתית אני של מכבי חיפה. אני חושב שצריך לתת מילה טובה גם לגיאור אנטמן, שאני בטוח ברור, שהוא עובד ברור. מולו ועובד איתו. יש פה מערכת שלמה. אגב, אני חייב להגיד לכם גם מילה על מאמן הכושר. אני לא יודע אם הרבים מכירים. רמת על. אבל שימו לב טוב מה קורה למכבי חיפה בנושא הכושר, להבדיל משנה שעברה. תודה כמה פעמים דיברתי עכשיו, על זה. עכשיו, למה אני אומר להבדיל? ראיתי את הכושר שלהם שנה שעברה, ראיתי את הכושר. הכושר השנה הוא פנטסטי, פשוט מדהים, ואני חושב שמרקו צריך להגיד לו מילה טובה, שהוא הביא פה מאמן כושר. להתעקש, למרות הניסיונות להנחית את המאמן כושר של בני יהודה. שגם המאמן של בני יהודה הוא בטוח. לא, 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 אין שום ישראלי טוב. לא, בסדר. שום ישראלי טוב לא. שום ישראלי הוא לא טוב בתחום הזה. בסדר. שום ישראלי לא טוב. לא טוב בתחום הזה. אתה מתקדש, מה, אסור לנהל את המערך הפיזיולוגי של קבוצת כדורגל בישראל, אם אתה בכיר כמו מכבי חיפה או מכבי תל אביב, אתה יכול לשים איש מקצוע כמו אורי הראל, שהוא אחלה בחור, אבל אתה צריך אחד פיגורה מעליו. אז אני אומר, אנחנו יש לנו הרבה הרבה מה ללמוד בתחום הזה, הרבה הרבה מה ללמוד בתחום הזה, וכמו שאני כתבתי אין ספור פעמים תורים על זה, שעד שמכבי חיפה לא תביא מאמן פיזיולוגי ברמה של חואן טוריחו ודרקו של מכבי תל אביב, הפער יישאר עצום. המאמן הנוכחי, בואו נשים את הדברים על השולחן, הוא דוקטור לפיזיולוגיה. עבד במנצ'סטר סיטי עם פפ גוורדיולה. עושה עבודה מדהימה. אתה יודע לפי מה אני רואה? אנחנו בתחילת האימון, אנחנו נמצאים שם. הוא עושה צחוקים. אנחנו רואים, הכל קל, נעים, ותוך כדי הוא מחדיר להם כושר. תקשיב, זה משהו נדיר. זה אתה, מי שרואה את הדברים האלה, וואלה, שפו ענק, ומכבי חיפה גם יצאת בכושר מצוין. ראינו מול קירת שמונה, קירת שמונה נפלה מהרגליים, במחצית השנייה. ורעננה? ורעננה נפלה מהרגליים, ומכבי חיפה שיחקה כאילו אין מחר. נכון. וזה מראה שמה. שואלים אותך שאלה קשה. כן. היא בחצי הומור, בסדר? בבקשה, אני... תודה, אנחנו תוכנית של... אני אוהב הומור. חיוך. כן. שואל אותך, עידו גרשטיין, כמה רז מאיר משלם שאתה מגן עליו כך בחירוף נפש? אוקיי, אז אותה שאלה אפשר לשאול גם על שון וייסמן, בעונה שעברה, נכון? אוקיי. אז אני יכול להגיד לאותו... אז אולי קיבלת איזה דיבידנד, משהו מהמעבר לא עושה? לא, לא, אני יכול להגיד לאותו בחור שכתב את זה... עידו. עידו, שעם כל הצניעות, מה שאני רואה בכדורגל היום, אנשים רואים שנתיים אחרי. וזה מוכח, כן. ואני אמרתי גם בזמנו, אני רואה את זה בשנים האחרונות, הלכה למעשה קורה, שאני הייתי ממש, בוא נגיד, הצדיק בסדום היחיד, שכולם אמרו שון וייסמן שחקן לליגה לאומית, לא מתאים למכבי חיפה, לא ראוי. אני אמרתי את זה מהעונה שעברה, איך שמרקו נתן לו לשחק, שמבחינתי הוא הבלם בהתקפה. אגב, זה לפי דעתי השחקן שחסר היום למכבי חיפה, בשביל להיות מושלמת מההיבט ההגנה הקבוצתי. שאם למכבי חיפה את שון וייסמן שלוחץ את הבלמים ומנתב את כל משחק הלחץ, המצב של מרקו היה שונה לחלוטין. אני יכול להגיד לו, והתוכנית מוקלטת, אני לדעתי רז מאיר הוא מגן הימני העתיד של מדינת ישראל. אני חושב שאתה מגזים קצת. אוקיי. שבפועל הוא לא מגן ימני. לא משנה. במקור הוא לא מגן ימני. לא משנה. בנו הוא היה משחק בהתקפה. אני לא צריך שאלה. הוא מגן, לא, אבל העתיד. בנוער הוא לא היה משחק מגן ימני. לא משנה. אני חושב ככה. ניסן, בוא, תגיד לי. הוא תולך שם. עתיד. מי ראית יותר טוב ממנו חוץ מדסה? מה זה? חוץ מי ראית? למה, בן ביטון של באר שבע לא יותר טוב? לא, לא יותר טוב ממנו. לא, לא יותר טוב ממנו. עכשיו בוא, אתה יכול להגיד לי דור אלו, אני יכול להתווכח איתך. בוא נשאל את הצופים שלנו. יום שבת, מכבי תל אביב. לא, אני מסכים איתך שלא. אנחנו שואלים את הצופים מה דעתם. מבחינתי. אתה אומר מבוקה? מבוקה מבחינת, תקשיב, אני אומר את פעם. אתה אומר מבוקה? מבוקה בסמי אופר, כן. ניסן אומר... מה זה סמי אופר, תגיד לי? אני אסביר לך. רגע, אני אסביר לך. אתה מערך קבעות או קבוצת כדורגל? רגע, אני אסביר. מה זה בסמי אופר או לא בזה? ניסן, תקשיב טוב, ניסן, תקשיב. מה זה בסמי אופר? ניסן, תקשיב טוב. רגע, לא, לא. מבוקה רק בסמי אופר. לא, לא, ניסן. רק לקו חמש. אני אגיד לך למול בנדור, זה לא מקצועי. לא שומעים אתכם. אביב שלמה כותב לך, איך רז מגן עם קרוס אחד הוא לא מצליח להעביר. ואני מזמין את הצופים שלנו לבחור. קודם כל, שלא מעדיפים את רז או את מבוקה. שישתמש במושגים שיודע מה הם, מה זה קרוס. מבוקה לא עושה קרוס בחיים, הוא לא יודע מה זה קרוס. בישל, מבוקה, בישל, אבל בישל, מה זה? הוא מבשל כל הזמן גולים. אבל בשביל להגיד קרוס צריך להבין מה זה. מבוקה רץ כמו במחילה. הוא רץ ככה על קווים ישרים, הוא לא מסוגל ללכת, לא שמאלה ולא ימינה. מגן הכי חלש שיכול להיות, הנה. מכיר את התנועה שלו, נותן לו גוף, הוא נתקע בו. חבר'ה, מבוקה יש לו מהירות, יש לו בישולים, אבל אם אתה מסתכל על היחס דקות, של רז מאיר מול מבוקה, המספרים של רז מאיר לא נופלים משל מבוקה. מבחינתי, רז מאיר, אחד האתלטים הגדולים ביותר במדינת ישראל, מבחינת השחקן. תגיד לי, זה ה-DNA, מבוקה, רז מאיר זה ה-DNA של מכבי? כן. זה ה-DNA. למה לא? מה רבו? כי לא. אני חושב שהוא שחקן, תקשיב טוב, הוא שחקן ממושמע, הוא שחקן של מאמן, זו הסיבה שמרקו נותן לו, הוא שחקן בהגנה. מה זאת אומרת, אני אגיד לך, אנחנו מחפשים. אני לא מבין מה אתה רוצה. מבוקה זה ה-DNA. מבוקה, אז אמרתי לך, מבוקה עדיין מבחינת
מבחינה התקפית, בשיטת שלושת הבלמים, הוא עושה עבודה יותר טובה, כן. דורון, שים לב. אתה כל הזמן אמרת את זה שנה שעברה. דורון, שים לב, מהרגע ששאלתי, עידו גרשטיין אומר מבוק אחד וחלק, אודי הראל, מבוקה יודע לתת קרוסים טובים. מגביה, מול, מה? קסטרו, רפי זהבי, מבוקה קל, חנן אסור, מבוקה קל, יאיר וקנין, מבוקה, יעקב דן, מבו, טל גרצן, מדויק, ניסן. אני נותן את הכל. עוז חיית מבוקה, אודי הראל, מבוקה צריך לפתוח גם נגד מכבי תל אביב. אתה יודע מה, נחמני זה מיותר. עוז חיית מבוקה, צחי סן, כי אין פה בכלל שאלה, אני מת על רז, אבל זה לא חוק פה. נחמני, לא אני, לא אני, ולא כל מה, אוהדים לא מבינים כדורגל, אוהדים מבינים כדורגל. לא אני ולא כל המאזינים, צופים שלנו, ולא בנדור ולא אתה קובעים. יש אחד שקובע, קוראים לו מרקו בלבול. בסדר, אבל זכותנו לשאול את האוהדים עד אתה. רז מאיר, הוא מגן הימני של מכבי חיפה, בקו 4 או בקו 5, כי ארנס מבוקה, אם אתה עולה איתו בצד ימין, ואלי רנטר על הכנף השמאלי, אני לא הולך לישון טוב בלילה. רגע, בוא נעשה... לא הולך לישון טוב בלילה. מבוקה לבד בהגנה? לא. לבד לשחק? אבל שאתה מבקר... שלושה בלמים, מה הבעיה? חבר'ה, אני לא יכול להגיד לכם, יש דברים שאני יודע, ואתה יודע... תגיד מה שאתה יודע. לא, לא. בשביל לכבד את השחקנים, ובשביל לכבד את מי שאמר את זה, אני לא יכול להגיד את מה שאני יודע. אבל אני אומר לך שיש שחקן בכיר מאוד במכבי חיפה, בעמדת ההגנה, שלא מרגיש בנוח לשחק שמבוקה משחק בצד ימין. תח סוגריים חבשי? לא, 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 בכלל לא, לא. שחקן מאוד בכיר בהגנה, מי יכול להיות סן? לא. לא משנה, עזוב, אל תגיד לי, שיטת האלימינציה, כן, אל תלך על זה. חבר'ה, אני יכול להגיד לך, לא צריך להבין הרבה בכדורגל. השחקן הזה הוא שחקן מוגבל, מוגבל, הגנתית. אבל כותבים הצופים שלנו לא בצדק, התקפית, הוא המגן הכי טוב בליגה. מה זה התקפית? אבל חבר'ה, תבינו. אז אוקיי, אז עוד מעט יש סינטיאר סוליליך, יחזור חזרה, נכון? אני אומר לך שסינטיאר עולה על מבוקה בכל פרמטר, בקרוסים, במהירות. אז הוא ישחק מגן. אז תשים אותו מגן ימני, נכון? חבר'ה, אם אתם רוצים לשחק רק התקפה, תחזירו את פרד רוטן, תפסידו כל משחק 3-0. כן. קבוצת כדורגל צריכה שיהיה לה, אתה יודע, זה כמו, איך אני אסביר לך? שיהיה לה מדרוג. אתה לא יכול לשחק שגם המגן הימני שלך הוא כמו חלוץ. אתה חייב שיהיה לו איכויות הגנתיות. אחרת כל מאמן... אז בסדר, לרז יש יכולות הגנתיות. ישחק על מבוקה. ולכן אני אומר... גם התקפיות, יש לו מספרים. מעט מאוד יחס. כמה שערים יש למבוקה? מעט מאוד. הוא לא הבקיע שער אחד במכבי. הוא לא מצטרף הרבה. הוא לא מבשל בעיקר. רז מאיר הבקיע בעונה שעברה שתי שערים, ובישל לא מעט שערים. במשחק של הגביע הטוטו מול מכבי נתניה, הוא השווה את התוצאה. אני זוכר שהוא בישל את השער לניקיטה, שער הניצחון מול רעננה. מה אתם רוצים מהילד הזה? הילד הזה מתקדם. אין לנו כלום נגד הילד הזה, אבל להגיד שהוא המגן הבא שלי נבחרת ישראל, מה נגיד לך? מבוקה זה העונה האחרונה שלו, חד משמעית במכבי חיפה. זה לא סוד, הם ממשו את האופציה כי לא הייתה ברירה. לא, לא, ממשו את האופציה, לא יודע למה. כי לא הייתה ברירה, מה זה המועד? ורז מאיר יישאר. מה זה לא הייתה ברירה? רז מאיר יישאר. אז מה אם הגיע המועד? מי צריך אותו? אם אתה, תקשיב, תקשיב, גם אני אוהב את רז מאיר בתור בן אדם. לא קשור לבן אדם. רגע, בתור שחקן, אבל לבוא ולהגיד שהוא היום המגן של קלאסה וכיף לראות אותו. הוא מגן שעובד, הוא מגן של מאמן. הוא לא רק עובד, הוא מגן מצוין. בסדר, הוא מגן מצוין. אני גם אוהב את שי בן דוד, אז מה, אז אני אגיד שהוא ישחק? לא סתם, אתה אומר לי אוהב אותו, אני אוהב את כל הילדים של מכבי חיפה. אבל מי שטוב, אני אתמוך בו. כן, אבל זה עדיין לא בן ביטון, וזה עדיין לא אלי דסה. אתה עשית ממבוקה. לא, גם אני לא עשיתי ממבוקה. כאילו זה ג'ורדי אלבה. די, חבר'ה, תירגע. עזוב אותך, בכלל רבק. בשורה התחתונה. איזה שחקן זה, נו, די. חברים. זה שחקן זר, זה שחקן משדרג. אין לו רמה בכלל. אז למה החתימו אותו עוד שנה? לא יודע. אז מה? כישלון מקצועי של המערכת של מכבי חיפה. שישאירו אותו. ומשאו לו את האופציה. חד משמעי. ועשו את זה על דעת מרקו, לא? לא יודע. מה, לא יודע. ניסן, במשך שנתיים, כל ההתקפה של מכבי חיפה הייתה בנויה רק עליו. בוא נגיד את האמת. ואיפה הגעת? אבל הוא היה כזה גרוע? הוא לא היה כזה... היו משאירים אותו שלוש עונות במכבי חיפה, הוא היה כזה גרוע? כל שחקן, כל שחקן. אני אומר לך מידיעה שקבוצות יריבות, שהייתי מגיע ומשדר ועושה קווים, הייתי עושה שידור קו, היו באים קבוצות יריבות, אני אומר לך, מאמנים, יושבים ומתכוננים למבוקה. ברור, סולו, לרז מיר הם מתכוננים. שיש לך כלים התקפיים היום כמו שואה וכמו ניקי שמשחק את התשע וכמו צ'רון שרי, אתה לא צריך גם את מבוקה. אתה צריך שאם תהיה חשוף בהגנה, שלא תקבל שער מצחיק שאחר כך תצטרך לרוץ אחרי הזנב של עצמך. כמה כלים התקפיים אתה צריך? אז חנן דנינו שואל אותך, ניסן, איך אתה מסביר שמבוקה מתחיל עונה שלישית כשאף אחד לא זוכר מתי זר המשיך כאן שנתיים, לא שלוש?
אני, קודם כל, בבינוניות שהייתה בתקופה של רוטן ושל גיא לוזון, עם הזרים המצחיקים, עם קאיו, מפפגאיו, ועם הרגן סרטקי היווני, ברור שמבוקה הוא כוכב. ליד קאיו וליד קלאוס גם אני כוכב. מגן סגל נבחרת קמרון. אז מה, תפסיקו עם הסגל נבחרת הזה, די, זה נחמני, מספיק, נו. די, סגל נבחרת קמרון, גם ג'ורג' מנג'ק נבחרת קמרון. נו. בסדר, אז מה? גם פוקס נבחרת קמרון. בסדר, עד שאני לא אראה אותו משחק, זה לא מעניין. גם הבינו את קפטן נבחרת אוסטרליה עכשיו, אז מה? עד שאני לא אראה שהם טובים, זה לא מעניין, הטייטלים האלו. זה לא מעניין, הטייטלים האלו. מה, זה שופטים בבית משפט עליון? טוב, אלירן סער כותב שאין אגפים וההצטרפות של מאיר פרווה, זה סוגר לך את המרכז מטבע הדברים. עוז חיית מדבר על ההתקפה, אומר, אבל יש שלושה בלמים, זה בדיוק בשביל מצבים שבהם מגן עולה קדימה ותוקף. ניסן בחר כותב שרז מאיר עם הכושר הגופני הכי טוב בליגה, אבל הוא עדיין מתקשה. כן, זה יש לו. הוא כותב, אבל הוא עדיין מתקשה בהתקפה, מעט לנו את המשחק, ולכן הוא טוב למערך של ארבע, בשיטת שלושה בלמים, מבוקה חייב לשחק. אגב, זו הדעה הרווחת, בוא נאמר את האמת, אבל יש גם צופים ואוהדים שמעדיפים את רז מאיר, וגם את זה צריך להגיד. יחד עם זאת, הרוב המוחלט חושב שמבוקה, אם אתה הולך על מגן, אתה צריך לדעת שהוא יכול ללוות אותך גם בקו 4, גם בקו 5, גם בסמי אופר וגם בבלומפילד. אני לא מבין את הגישה הזאת. לא, בסמי אופר, בקו 5 אני אעלה איתו. בסמי אופר, בקו 4 אני אעלה עם זה, בחוץ אני אעלה. מה זה? זה לא רציני, זה לא מקצועי. רז מאיר צריך לקבל עכשיו 10 משחקים רצוף בהרכב, כדי לראות אם יש על מי לסמוך, ואני חושב שיש הרבה על מי לסמוך. קדימה, אנחנו ממשיכים לנושא הראשון שנבחר. הנושא הוא ההרכב לשבת, ההרכב של מרקו בלבול, האם לא צפויים שינויים, דורון יש לו איזה עדכון בעניין הזה, תישארו איתנו פרסומת קצר צרה, קצר צרה, ואנחנו, דורון, אתה חושף את השינוי בהרכב? לא, אני רוצה לעלות, אז קדימה, פרסומת קצר צרה, יש פה איזה משהו, קצר צרה, תבדוק בינתיים. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף. טוב דורון, איך אתה עונה להודעה? פשוט לוחצים ומקישים. עכשיו, ואנחנו מדברים על הנושא הראשון, על על השינויים הצפויים, אם בכלל, בהרכב של מרקו בלבול. מה אתה יכול לעדכן? ראשית, נרמז לי, עוד פעם, ובעיקרון הוא הולך על אותו הרכב כמו במשחק האחרון מול קריית שמונה, אבל יש אפשרות שהוא יעשה שינוי אחד. עכשיו, אם הייתי יודע, עכשיו הם מתאמנים. אני רק אומר לך, נרמז לי שיש מצב שהוא יעשה שינוי אחד. מה נראה לך? רגע, בוא נלך על מי בטוח. רז מי, ראיתי אותו אתמול, מתורגל בטוח. הבלם וחפשי והרד, כמו שזה עושה רושם שלושה בטוחים, סן מנחם בטוח. עכשיו, פה מתחיל בקישור, שואה ורוקביצה בטוח. יש לנו בקישור את נטע. שרי בטוח, הלאה. בטוח, שרי בטוח. נטע ואשכנזי. יובל אשכנזי. עכשיו, שגם זה נראה לי בטוח, אבל יכול להיות שיחליט מרקו לעשות שינוי עם אחד הקשרים, ולהכניס קשר במקום בלם. יכול להיות, לא יודע. אז אם קשר מקום בלם, אז או חפשי או ערד או סיינסברי. לא, סיינסברי בטוח. סיינסברי לא, אז או חפשי או ערד. או חפשי או ערד. אוקיי. יכול להיות שפה יש שינוי, מאוד מעניין אותי לדעת מה יהיה היום באימון, אבל כן, יכול להיות שינוי כזה. זאת אומרת, השאלה, ניסן, ועכשיו אני נותן לך, זורק עליך, אתה מרקו בלבול, חבר שלך, נכון? חבר של כולנו. חבר של כולנו. של כולנו. אנחנו אוהבים אותו ורוצים שיצליח. כן. מה לא מסתיר שיש לי גם קשרי חברות איתו. בסדר, למה? כולנו באנו מאותה קונחייה, מה זאת אומרת? קדימה, דברו לעניין. דבר איתי, מה אתה עושה? בוא נראה לך יצירתי. תשמע. שינוי אחד בהרכב. קודם כל, אני לא... אם יהיה. תראה, קודם כל, אני לא באימונים בשביל לראות את הרמה של פוקס, אז אני לא רוצה לחוות דעה ולהגיד שהייתי מכניס אותו להרכב. לא בכושר, הלאה. לא בכושר, אז נשאר באותו מערך. שמעת? וואלה, אותו מערך? אם הוא לא בכושר פוקס, נשאר באותו מערך, כן. מה אתה אומר? לא, אין מצב... אבל... הוא לא בכושר, בוודאות. אין מצב שתראה את מקסים, נגיד, סתם אני מנסה לזרוק. תראה, אני גם הצעתי... לא היית מכניס את מקסים... אתה תוך כדי תקתק, ואז פתאום אתה שואל שאלות. אני אגיד לך, תן לי רגע אחד, אני אראה לך משהו, שתבין... לא, לא, אל תראה לי, כי זה לא הוגן שרק אני אראה. מה? לא, להסביר לך, את מכבי תל אביב משחקים עם דני גלזר, שהוא השש, שהוא הלאסט. דן גלזר, דור פרץ. לא, דור פרץ משחק הרבה יותר קדימה. ממש הרבה יותר קדימה. עכשיו, אם אתה רוצה לעשות בעצם יתרון מספרי, שלך יהיו שלושה שחקנים באמצע,
קרי נניח מקסים, נטה ואשכנזי, מול דני גלזר ודור פרץ, שיהיה לך 3-2 באמצע, אז זה לא ייתן לך כלום, כי דור פרץ משחק יותר לעומק. אז בכל מקרה, או מקסים, או אשכנזי, או נטה, יצטרכו ללוות אותו יותר לעומק, ואז זה בעצם אותו דבר כמו שיטת שלושת הבלמים. אני חושב שמה שאני הייתי עושה, מה? הייתי מנסה לצאת יותר קדימה. לא, בטח לא לשחק כמו שמכבי חיפה שיחקה במחצית הראשונה מול, מול קירת שמונה, ולחכות למכבי תל אביב מאחור ולתת לה להניע במרכז המגרש, כי למכבי תל אביב יש שחקנים חכמים, אינטליגנטים, יצירתיים, כמו דור מיכה ואלירן אתר, שאם יקבלו את הכדור בשטחים מסוכנים, הם יודעים לעשות דאבל פאס, הם יודעים לבעוט מרחוק, יש להם איכות, מה שאין בקירת שמונה, לכן מכבי חיפה צריכה למנוע מהם להניע את הכדור בחופשיות, כולם לעלות יותר גבוה, זה אומר גם חפשי, גם ארד, וגם סיינסברי, לדחוף את כל, את כל השחקנים קדימה, ושוע וניקיטה, וירדן שוע, שהוא בוא נגיד השחקן האהוב עליי ביותר בכדורגל הישראלי, אני חושב אפילו מבחינתי הכוכב הכי גדול שהיה כאן בשנים האחרונות, עם הפוטנציאל הכי גדול, חייב להבין שהוא חייב לרוץ יותר, לעשות יותר עבודה הגנתית גם כן, ולשפר את הכושר הגופני, ואני יודע שהוא עובד על זה בימים האלו, ואם ניקי ושוע ושרי ירוצו יותר וילחצו את, את הנעת הכדור של מכבי תל אביב, מכבי חיפה תנצח את המשחק. עכשיו אנחנו מדברים על, על אולי שינוי אחד, אולי אמרתי אני מסייג, ועדיין אני חושב שאם רז מאיר פותח והוא פותח, וואלה אתה יודע מה, צריך לחשוב, צריך לחשוב על קו של ארבעה. ואז אתה אומר לעצמך, כן, קו של ארבעה, ותוסיף עוד קשר. הרי מה הכוח של מכבי תל אביב מול מכבי חיפה לאורך שנים? מרכז המגרש. מרכז המגרש. איך תנטרל את מרכז המגרש? הסברתי לך אבל משהו כרגע, דורון. בסדר, אז שמעתי, אני רק אומר לך... שמרכז אני... המגרש של מכבי תל אביב, בניגוד לדוגמה למרכז המגרש של הפועל באר שבע, בזמן או בימים הגדולים, שמשחקים עם אובן ואוגו באותו קו, כאן דור פרץ הוא כמעט כמו, משחק כמעט כמו, כמו 10, רגע, לא כמו 8. בגלל זה הוא הפקיע בעונה שעברה 8-9 שערים ובישל כמות דומה. כי הוא ממש משחק לעומק, וקרוב להרחבה של היריב. כי הקהל אומר, ממה שאני קורא, מה שהמערך שעלה מול קירת שמונה, זה אנטי כדורגל. זה לא קשור, זה לא... זה חלק מהתגובות, אבל רגע, תראה, ציון מלחמו למשל כותב לנו... ציון מלחמו איש מבין כדורגל. הוא כותב, כך הרכב ממני, אני לא עושה את זה, אבל בגלל ניסן, אני עושה את זה. חיימו בבוקה, סיינסבורי, מנחם, פוקס, לוי אשכנזי, שרי, שוע ורוקביצה. פוקס בן 22, אני לא מבין איך יש דבר כזה שהוא לא בכושר. עוד פעם, תגיד את הרכב מהתחלה, לא, לא הייתי מרוכז. חיימו, מבוקה, סיינסבורי, מנחם, כן. פוקס, לוי, כן. אשכנזי, בלם, חסר בלם. ופוקס, אפרופו מה שאתה לא מבין שהוא לא בכושר, הוא לא עשה חנה לו. תקשיב, האוהדים רוצים שפוקס יפתח. האוהדים רוצים שפוקס יפתח. אם מכבי חיפה פותחת בקו של 4 עם הבוקה בבלומפילד, זה בית מטבחיים. אתה חוטף 4. למה? אני אומר לך, בקו של 4 עם הבוקה, קו הגנה של רבייה עם הבוקה. אוקיי, אמרתי עם רז. אתה מדבר כאילו מבוקה זה 10 שחקנים. יותר גרוע. אל תגזים, ניסן. זו הגזמה. ניסן. בוא, אתה עושה לו אבל. שבלם רוצה שמגן יסגור אותו על אכסונית. והוא יודע שבגיל ילדים ובנערים מלמדים את זה. ומבוקה לא יודע את זה. איתן סגל אומר, עשית מדור פרץ, יאיה תורה. דור פרץ הוא לא יאיה תורה. הוא בירידה. אבל בליגה אתה... נכון, כל מכבי תל אביב בירידה, לא רק דור פרץ. אבל שאתה בא, ואתה מאמן כדורגל, ואתה מתכונן לקראת המודל של מכבי תל אביב, ואתה יודע איך הם משחקים, ואתה רואה את העונה שעבר... לא, אני שמעתי אותך אחרי המשחק למכבי תל אביב, שאמרת מי זו מכבי תל אביב. כי היום היא נמצאת בכושר גרוע, אתה צריך לנצל את זה. עדיין אתה לא יכול לזלזל בדור. לא לזלזל, חלילה. אבל דור פרץ הוא עדיין שחקן העונה שעברה, לדעתי, יותר מדור מיכה, למרות שהכתירו את דור מיכה. אני חושב שדור פרץ הביא למכבי תל אביב תהליפות בעונה שעברה, הוא היה מעל הליגה. כן, אבל אתה לא... ניסן, אני שומע אותך, ואני מבין את הליטות שלך. אבל אתה לא יכול להפוך את מבוקה, אוי ובוא לנו אם זה נכון מה שאתה אומר. על מבוקה, הדברים כל כך קשים, סליחה רגע, בזמן שמכבי החליטה להחתים אותו, כשמרקו בלבו... מה אכפת לי שהחליטו להחתים אותו? רגע, אבל... אז זה פדיחה לא נורמלית של מכבי. אני רוצה לענות לך על שאלה בשאלה. כן. ליאור יחזקאל אומר לך משהו. חבר'ה... אם לא נעז, לא נעז, לא נצליח. אם נבוא פחדנים, נקבל... לא אמרתי פחדנים. לא אמרתי פחדנים. מבוקה, נעז. גם קו שלושת הבלמים... קו של ארבע, אני מסכים איתם. גם קו שלושת הבלמים היא לא שיטה פחדנית. עם דיאגו סימונה, ועם יובנטוס, ועם צ'לסי, ועם פפ גוארדיולה... אבל אין כדורגל בקו הזה. יש כדורגל, יש כדורגל.
אני רוצה להגיד לך משהו לגבי מבוקה. עד שגיא לוזון הגיע, סליחה, עד שמרקו בלבול חתם בדצמבר, מכבי חיפה שיחקה עם ההולנדים, עם רוטן, שיחקה 4-3-3. ההגנה של מכבי חיפה הייתה יותר גרועה מגבינה שוויצרית מחוררת. כל משחק, היית מפקיע 1-2, מקבל 3, לא יכלת לנצח כי ההגנה שלך הייתה רעועה. אנשים כאילו שכחו, מה קרה עכשיו, מה השתנה? החבשי היה, ערד היה, אמנם לא קיבל הזדמנויות, היה את ריינן, מה השתנה? מנחם זו היה, מה השתנה? השתנה הסגנון והשיטה של מכבי חיפה השתנתה. מכבי חיפה לא מופקרת הגנתית כמו שהייתה בתקופה ההולנדית. תראה מה כותב כאן ארז. לפי הסטטיסטיקה של המנהלת, כן. רז מאיר עמד על המגרש בממוצע כן. בעמדה התקפית יותר מסל נכון, מנחם, ולא יצר מצב אחד מסוכן. ואני אומר לך, ואני אומר לך ותבדוק. משחק אחד אינו מבשר את מה שאמור להיות. אני אומר לך ותבדוק עם הצוות כן. המקצועי. כן. כמה בעיות היו עם רז בהגנה במשחק האחרון. לא ניכנס לזה כי אני, העניין אוקיי. הוא לא אישי. העניין הוא נטו עקרוני, מבחינה מקצועית. אנחנו חייבים להזניק את שני הנושאים הבאים, הם מבחר אחד. האפשרות הראשונה, אופציית וילסחוט מהספסל, כן או לא. ופה אנחנו מזמינים גם את הצופים שלנו, רגע, פה אנחנו מזמינים גם את הצופים שלנו לבחור. וילסחוט מהספסל, כן או לא. האם זה הזמן לתת לו את ההזדמנות? האפשרות השנייה, השאלת אבו פני, מוחמד אבו פני להפועל חדרה, האם המהלך נכון או לא. גם כאן, האוהדים שלנו והצופים מוזמנים סליחה, לומר את דעתם, אנחנו כאן כדי להקריא את התגובות הנבחרות. יש לי חדשות לגבי וילסחוט. אבל עוד לפני כן, לפני הבחירה של הצופים שלנו, תומר לוי חברנו כתב ערוץ הספורט וחבר הפאנל נמצא על קו הטלפון, והוא יעדכן אותנו, הוא היה עכשיו במסיבת העיתונאים של מכבי תל אביב. אהלן תומר, מה קורה? אהלן, מה עניינים? תומר, עדכן אותנו, מה קורה שם בקריית שלום? האמת שמאוד שקט שם, צריך לזכור שהם רגילים למאבקי צמרת אלה ולמלחמות על אליפות כבר שנה שביעית רצוף. 4 פעמים הם לקחו, 3 פעמים לא, אבל הם שם, הם בסיפור הזה כבר 7 שנים. אם זה לא מקום ראשון, אז זה מקום שני. ולכן אני חושב שהם פחות מתרגשים ואתה פחות מרגיש את הלחץ, אם ישנו כזה אצלהם לקראת המשחק הזה. והם יותר רגועים לקראת המשחק הזה, והם גם מדברים, אתה יודע, נותנים את הכבוד הראוי למכבי תל אביב, מכבי חיפה. זה היה המסר שלהם, תומר, במסיבת עיתונאים, הכבוד וזה? אולי זה גם פסיכולוגיה שאתה יודע, שאנחנו מכירים אותה הפוכה. אבל אני מכיר את איביץ' כל כך טוב, אין פה שום דבר פסיכולוגי אצלו. הוא אומר שיש למכבי חיפה שני חלוצים טובים מאוד מקדימה, וגם בקישור יש שני שחקני הכרעה מאוד טובים. ושצריך להיזהר מהם, ושהם יפקיעו מתחילת השנה. רגע, רגע, תומר, יש לך המון שאלות מהצופים, אנחנו נשתדל, בוא, ניסן, בוא ניתן לצופים שאלה לתומר. אני רק שאלה אחת לגבי המערך, האם אתה חושב ש... זו גם שאלה שיש כאן. אז שואלים תומר לגבי המערך של מכבי תל אביב, ושואל אותך לירן לוי מה מצב הפצועים שלהם, ושואל אותך דור חביבי, מי יחסר במשחק ומי צפוי לחזור להרכב? קודם כל, הפצועים הם הפצועים הרגילים. זה מאור קנדיל יחסר, ינויטיס יחסר, גולסה וניקוליץ' יחסרו. יניוטיס, כלומר, דניאל טננבאום פותח בשער. ועד עכשיו הוא היה בסדר, אם אני לא טועה. אגב, גם מאוד מרוצים ממנו. כן, הוא היה בסדר. הייתי שמח אם היווני היה פותח זור ביווני. כן, אבל הוא כבר לא, 3 משחקים הוא כבר לא נמצא. כן, צריך לזכור שמכבי תל אביב, 4 משחקים רצוף, לא סופר. רגע, מי מגן ימני, תומר? מי פותח? מי פותח מגן ימני? מגן ימני יפתח לדעתי ג'רלד, כי מאור קנדיל פצוע. מאור קנדיל, ג'רלד, הזר הפורטוגלי שוויקי הביאה. סבורית אמור לפתוח בעמדת המגן השמאלי, שזה לדעתי המגן השמאלי הטוב ביותר בליגה בייפר. איתן טיבי ועמדו, שצריך להגיד ששניהם נמצאים בחושר... זה נקודת התורפה. אם אני מכבי חיפה, אני אוקיי בזה. תוך כדי שתומר אמר שהם בחושר טוב, אמרת שהם נקודת התורפה. אני אומר לך, ראיתי את... קבוצה שארבעה משחקים לא סופגת, זה בעייתי להגיד. תגיד לי, אני אגיד לך למה תומר, אני כל הזמן זוכר את מה שהיה להם עם בנג'מן קוקו במשחק האחרון, את הבור הזה שהוא שם לא ניצל, היה צריך לנצל, חלוץ של כפר סבא. ואני אומר לך שזה יכול להיות נקודת תורפה, כי הוא איתי טיבי, הוא לא מהמהירים, ומי זה השני שם של ידו? עמדור. אני חייב להגיד לך משהו אחד, גם עמדור וגם טיפי. אתה יודע, אני מדבר על עובדות עכשיו, עזוב, פחות טובים, יותר טובים, זה כל אחד זה. אבל הם שניים מהבלמים המהירים בליגה. תומר, אז אם זה המהירות, אז מכבי חיפה צריכה לנצל את זה. אני חושב... טיבי היה שם הקטע שהוא איבד כדור, אבל זה יכול לקרות... תומר, אתה לא חושב שיש סיכוי שאיביץ' ישנה את המערך וישחק מראה כמו מרקו בלבול וישחק גם עם 3 בלמים? אין לו, יש לו בלמים. אני לא חושב, אני גם אגיד לך למה. יש לו כרגע 3 בלמים. אין לו בלם רביעי. מי הבלם השלישי? שחר פיבן. אני... תראה, אם אני איביץ' ואני חס לנעליים שלו,
ואני רואה את ניקי ושוע מול טיבי ועמדור, זה מיסמץ'. זאת אומרת, מכבי חיפה, יפרקו לו את מרכז ההגנה. לא, שיפרקו. הוא יהיה חייב להכניס בלם שלישי. צריך לזכור שדור פרץ חוזר מההחלקה, ואני מעריך שהוא יפתח את דור פרץ, ודן גלאזר, זה אמצע חזק. זהו, זה הסיפור. דיברנו על האמצע של מכבי תל אביב, ואנחנו יודעים שפה בעצם תמיד מכבי תל אביב ניצחו את מכבי חיפה מהאמצע, ולכן אני אומר, אני מקווה מאוד, עוד פעם, תראה שמרקו אולי יפתיע. אני אמרתי להם פה, תומר, שוואלה, אני הולך, משנה מערך, אני הולך וואלה עם שני בלמים ושם עוד קשר באמצע, ואז אתה תופס את הקישור. כן, גם ניסן הזכיר את זה באחת התוכניות, ויכול להיות שאתם צודקים, יכול להיות שבאמת מכבי חיפה צריכה לפתוח עם שלושה שחקנים באמצע כדי לתת מענה ל... זה בהנחה שפוקס הוא קשיר. קשיר? מה זה לא קשיר? לא, קשיר ובכושר, בדיוק. אני לא רואה את האימונים. 80%. ואם הוא לא 100% אז לא צריך. אם הוא לא בכושר משחק... אני לא חושב שפוקס יכול לפתוח. לא, לא, 70% הוא לא ייתן לו. מרקו, לגבי וולדסחוט, אני רק רוצה פה חבר'ה... תכף, אולי הקהל נבחר. שנייה, אנחנו מחכים. אתה אומר, מי צפוי לפתוח בחוד? איתי שכטר לא פתח אפילו פעם אחת מתחילת העונה. כן, אבל איתי שכטר שיחק רוב המשחקים במקדמות הליגת האלופות והליגה האירופית. זה היה חלש. לא סיפק את הסחורה, ולכן נתנו לאחרים. אני מעריך אגב, מי שופט? כהן ואתר פותחים בוודאות, לגבי השלישי עדיין אני לא יכול להגיד. מי שופט? רק אותי עכשיו, אתה צריך לדעת. רם שרייבר, לא? גריפינקל. תומר, מי? גרינפלד? אורל גרינפלד? אורל גרינפלד, אוקיי. שופט הבכיר, בוא נאמר, בכיר שופטנו היום. בכיר שופטנו היום. שופט טוב, אין ספק. טוב, תומר, אז הערכה שלך לקראת שבת? 0-0. עוד 0-0 בבלומפילד? בסוף יסגרו את האיסטדיון. 0-0, תומר, והפועל חיפה תנצח, תהיה מקום ראשון? אם מגיע לה להיות מקום ראשון, שתהיה מקום ראשון. לא, היא יכולה להיות בסיטואציה מסוימת. ראית, דיברנו במסיבת עיתונאים היום על זה. הרי חיים מצפה שיהיה תיקו והוא ינצח את חדרה כדי שהם יהיו מקום ראשון. תגיד לי, ומי שמקום ראשון... מה יעשה ניסן? ומי שמקום ראשון במחזור רביעי, מה הוא מקבל? מדליה אולימפית? סוכריה! עד המחזור ה-20, זה לא מעניין מי במקום הראשון, בן דוד. תומר, אגב, החמיאו, אני חייב פה גילוי נאות, תומר, אל תשמע תומר. הבן של תומר מתאמן בבוגרים, ואתמול הייתי... כן, הייתי איתך אתמול. היית, בעצם, שמעת את המחמאות. שמענו את המחמאות. היו מחמאות. אם אפשר להיות סוכן שלו, אני מוכן. אבל וואלה, תומר, על הכיפה, כשהמשיך ככה בדרך הזאת, בעזרת השם. חברים, שיהיה לכם המשך יום נפלא. יום נהדר. אוהבים אותך שאתה גם מגיב, אבל הכל בסדר. סע לאט הביתה, או שיש לך גם הרצליה היום. לא, לא, הביתה, הביתה. יאללה, קדימה, סע לאט. ביי, ביי, ביי. טוב, אנחנו מיד ממשיכים לנושא הבא, הצופים שלנו בטירוף על נושא וילצחוט. וכאן רצית כל התוכנית כן. להתקן? לא רגע, כל התוכנית. פרסומת קצרצרה ואז תגיד. זה פרסומת זהב? זהב ויהלום. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת שבע חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ועכשיו הפלייאוף. טוב, מה אתה רוצה להתקן לגבי וילצחוט? תראה, לגבי וילצחוט, אני חושב שמעבר לעובדה שכולנו יודעים שהמצב שלו עדין, אם אני לא אראה אותו מקבל במשחק הקרוב ועוד משחק זה, לדעתי זה ייגמר מהר מאוד. זאת אומרת, מסכים איתך. הרבה מאוד ממה שאתם מצפים. כרגע הוא לא מתוכנן הרי להיות בהרכב. מרקו יודע שהוא צריך לתת לו את הצ'אנס. ואם הוא לא יגלה... פרגמטיות. באימונים גם. מרקו, אתה יודע, באופן טבעי, מרקו זה מקצועי, אני בטוח אין לו כלום נגדו. ברור. זה הרי ברור לכולנו. ולכן אני אומר, הוא על חבל דק. וילצחוט, הכותרת שלי... על חבל דק, אם בשני המשחקים הקרובים לא נראה אותו משולב. אני קורא הרבה תגובות של האוהדים לגבי וילצחוט, ואני חייב גם כן להגיד את הדעה שלי. מרקו, הוא אמון... דאות אמר כותב, על סמך מה כולם רוצים שוילצחוט יפתח בהרכב, מה הוא עשה? שנייה, מרקו, מרקו אמון על המערך המקצועי במכבי חיפה, הוא מספר אחד, הוא רואה את האימונים, הוא רוצה להצליח, אם וילצחוט היה טוב, הוא היה נותן לו לשחק. שמכבי חיפה קודם כל בשביל לשחק עם וילצחוט צריכה לשנות טיפה את את המערך שלה, ובשלושה בלמים קשה מאוד לשלב אותו, ויש בעיות כנראה מקצועיות עם וילצחוט, ובגלל זה הוא לא מקבל את הצ'אנס. הנה, דורון יקריא עכשיו את ההודעה של אלכס. דורון, אני נותן לך את הכבוד. כולכם נותנים אהבה לוילצחוט, כאילו הוא אגדה במועדון, בסך הכל שחקן זר. מרקו יודע מה הוא עושה, סומכים על מרקו. מצוין, תגובה ראויה. אלכס, אני מסכים איתך. מצד שני, יונתן גליקסמן כותב שלדעתו וילצחוט חייב לפתוח נגד נתניה, יש עוד זמן עד אז, כן? יהיה רוטציה. חנן דנינו כותב שוילצחוט חייב להיות בהרכב, זה המשחק, הוא חייב להיות האס.
במשחק הזה יהיו שטחים שהמהירות והפיזיות שלו יבואו לידי ביטוי. איזה מהירות? איזה פיזיות? על מה הוא מדבר? לא, תגיד לו, היה באימון. אז מה אם הוא מהיר? הוא היה באימון? פיזי. אולי הוא רץ 10 דקות והוא נוזל? הוא יודע את זה? מה זה נוזל? נוזל זה אחד שהוא גמור אחרי 10 דקות. הוא כולו נוזל, לא יכול לרוץ. אתה מדבר על חברת מקורות או על... לא, זה ביטוי בכדורגל, מי שבכדורגל יודע את זה. זה ביטוי חדש, אני חייב להודיע. תשמע, עשר דקות בנוזל, תגיד למאמן שלך. הוא נוזל, לא יכול לרוץ יותר. נו מה? היום באימון אני אוקיי, אז מה עושים במצב כזה? לא נותנים לו לשחק? חבר'ה, כדורגל, בואו תבינו. זה לא הכדורגל. ניסן משתקע פה. תראו מה, תפתח את זה. תראו מה היה פה איזשהו זה, תראו מה ניסן עשה לו. רק פתחנו נושא. הכדורגל המודרני של היום הוא השתנה. זה לא הכדורגל של שנות ה-80, זה לא הכדורגל של שנות ה-90, הכדורגל הוא הרבה יותר פיזי, מבוסס. אז למה הביאו אותו, שואל מיכאל? הוא צודק, למה הביאו אותו? רעש וצלצולים. קודם כל, רגע, בנדור. רגע. כדורגל זה לא חברת ביטוח. מכבי חיפה זה לא הפניקס ולא כלל. אתה יכול ליפול גם קבוצות גדולות בעולם שמשלמות 100 ו-200 מיליון יורו על השחקנים, נופלים איתם. ריאל מדריד הביא את גארת בייל, אני לא יודע אם זה הרכש הכי גדול שהם יכלו להביא. שנה שעברה, איך קוראים לצ'יליאני הזה שהייתה נפילה? איתורה. איתורה, זה לא הייתה נפילה, זה חוזה של חודשיים, איזה נפילה. מה זה משנה? חודש לא משלם לו. לא, זה לא משנה. אתה יודע מה זה נפילה? להביא את קאיו, פפגאיו, להחתים אותו לשנתיים בסכומים אדירים. זה נפילה. לא נפילה. זה התרסקות. בדיוק, להביא שחקן בחוזה לחודשיים זמני, וזה למועדון כמו מכבי חיפה, זה לא נווה שאנן. קאיו, פפגאיו. זה לא נפילה. הוא היה הרבה יותר בנווה שנה עד עכשיו אין נפילה אפילו אחת. אוקיי, אני אומר, אבל נווה שנה לא יכולה לספוג נפילה, לא של חודש, לא של חודש. מכבי חיפה יכולה אבל אורן אבו כותב לך שצריך לתת בסוף לכולם, כי נצטרך אותו בהמשך. תגיד לי, מה זה לתת לכולם? מה זה קיבוץ? מה זה לתת לכולם? מי שטוב ישחק, מי שלא טוב לא ישחק גם דקה. מרקו רואה את האימונים, אני לא הולך לאימונים, אני חייב להודות. אין לי זמן, וגם מרקו לא הזמין אותי. אני לא הולך לצפות באימונים. מיכאל גור כותב, אני לא יכול לחוות דעה, אבל אני סומך על מרקו. יכול להיות. העיקר אמרו שהוא שילוב של בלקמן ובן חיים. אמרו הרבה דברים על הרבה שחקנים זרים. אמרו הרבה דברים. הייתה פה התלהבות שהוא הגיע. יכול להיות, גם אני התלהבתי. לפי הרזומה, לפי הרכב, לפי המחיר שהוא נקנה. לפי ה-DVD שראיתי, איזה מהירות, איזה כוח. עזוב, ה-DVD כולם טובים. איזה עוצמה. תראה, לפי המחיר על הכרטיס, ירין צור כותב משהו בנוגע למה שאמרת שהוא נוזל. כן. במרכאות, כן? הוא כותב, הוא שיחק נגד נתניה 5 דקות, ואחרי כן. ספרינט נגמר לו האוויר, ובספרינט השני הוא עוד רגע נשכב על הדשא. אוקיי, אז יכול להיות שהוא ראה את זה. ראינו את זה, נו, גם אז, אני ראיתי אז את יופי, זה. אז מה רוצים שהוא יעלה אותו בבלומפילד נגד מכבי תל אביב בהרכב, עם החבורת הצנים הזאת של דרקו, שיש להם כושר גופני אדיר, ואחרי 7 דקות הוא לא יכל לרוץ. מה? וילצחוט. אז אנחנו... מה אימר הישראלי? אז, מה? אז, די, נו מספיק. רגע, אין... בסדר, תשמע, אני מניח שמרקו אמרנו, מרקו הרי מקצועי. רק אופר. מקצועי. או, ולכן, יכול להיות שלא. יש תגובה מעניינת. יכול להיות שנפלו איתו. עודד, יכול להיות. עודד הכט כותב, מרקו בינתיים לא מרוויח את זה שהקהל יסמוך על הדעה שלו, כי הקבוצה לא נראה זאת. טוב לדעתו. אז הקהל יקבע את הרכב. אם ימשיך לנצח, אף אחד לא ישאל על וילצחוט. נחמני, אני ממליץ, כמו שעשית פה סקר עם, עם הכרטיסים, עם להקצות 4,000 או 2,000 או זה, בוא נעשה סקר עם האוהדים, את מי הם רוצים להרכיב בהרכב? את וילצחוט? או את... זה שכונה? אז בוא נשאל אותך שאלה. אז שואלים אותך שאלה. מרקו. שמוליק לוי כן. שואל אותך מטורונטו. כן. בקנדה. אלן שמוליק. אלן שמוליק. האם בכל מה שקשור למצוינות שאתה דוגל בה, כן. האם לדעתך נטע לוי ורז מאיר אפשר לעשות ניסים בנפלאות? קודם כל, אני הראשון שאמרתי בעונה שעברה, שנטע לוי יכול להיות שחקן רוטציה, קשה מאוד, שהוא יניק בעמדה 6 את הקישור של מכבי חיפה לבדו. יכול להיות שחקן רוטציה. בגלל זה, מכבי חיפה הביאה את פוקס, איך שתקרא לו. פוקס. מכבי חיפה הביאה אותו, הוא גם עדיין לא בכושר של 100%, לכן הוא לא... נגמרו הזמנים ששחקן היה נוחת בדיוטי פרי, עם הסקיות של ג'יימס ריצ'רדסון, הוא היה מגיע להרכב של מכבי חיפה. הקטור אלמנדוס עם המזוודות הגיע, קיבלו 3 שערים. תגידי, במקום מי סייק וולדיסחוט? נניח שהוא כן. זה מה שאמרתי. בן דור, שאלה יפה. אם מכבי חיפה צריכה לשחק עם וילדסחוט, היא צריכה לשנות את המערך. את המערך. 4-3-3. 4-3-3. ואז, אתה יודע מתי אפשר לעשות את זה? שסינטיהו יבריא, ובעזרת השם, אני מקווה מאוד מבחינתי, כולם מדברים על הרכש של ינואר, אני מחזיק אצבעות. למה? שואה, ניקיטה ווילסחוט. שואה בכנף זה לא הכי טוב, וניקיטה אנחנו... לא, לא, שואה מרכז. נו. ניקיטה ימינה וזה... לא, אנחנו רואים שניקיטה בכנפיים איבד את עצמו, ולא היה טוב בעונה שעברה, ומאז שהוא משחק 9 ליד השער, הוא פורח. תגיד לי, ולאן נעלם עווד? איפה עווד בכל הסיפור? עווד יכול לשחק את הכנף כמו ששיחק אצל ההולנדים. לאן נעלם עווד? חבר'ה, משחקים 11 שחקנים, אתה מסכים איתי שניקיטה ושואה, שחקנים שיותר איכותיים ממנו? שואה, קודם כל, זה כוכב. היו חילופים מעולצים גם בדרבי,
ששחקנים נפצעו ולא יכלו להכניס אותו לפני, וחבל. נגד קירת שמונה אני חושב שהיה מקום אולי לשלב אותו באמת אולי איזה 20 דקות או חצי שעה קודם. אני מאוד אוהב את מוחמד עוואד. הוא במקדמיה של מכבי חיפה, הוא שחקן, מלך השערים של כל הזמנים בליגה לנוער. אני חושב שעוד זמנו יגיע והוא יתרום הרבה למכבי חיפה. אגב, גם אוטין, זו שאלה באמת טובה. אוטין הגיע, ואני חושב שההחלטה של מכבי חיפה להשאיר אותו עד ינואר, מוכיחה דבר אחד, מוכיחה שמכבי חיפה רוצה לתת לו את הצ'אנס להתאמן באמת ברמות הטובות ביותר, ותוך כדי תנועה בחודשיים, שלושה הקרובים, לראות אם הוא יכול לקבל את הצ'אנס, אם לא, הוא יושל בינואר. לפעמים דברים שקורים בלי תכנון ולא בכוונה, הם מצליחים. אוטין שחקן. אני חייב לתת... יפה שלא אישיות. אני חייב לעלות משהו כאן. אני קורא המון תגובות, אני משתדל באמת, גם תוך כדי הדיון לקרוא, וגם להקשיב לדיון שמתנהל כאן ביניכם. ויש המון תגובות, חלקן אני חייב לומר, מעליבות ומזלזלות כלפי מרקו בלבול. אחת מהן... ולא נבין מאיפה זה בא. אני קורא פה, ולא פעם הראשונה שמישהו, לא יודע, שהוא מאזין, כותב שאני שונא שחקנים זרים. אודי הראל כתב את זה. אז אני יכול להגיד לו שהיו במכבי חיפה את פרליה ואת רוסו, שהוא חבר מאוד יקר שלי. לא משנה, אז אני שנאתי אותם? לא, לא. למה? את שרון שלי אני לא אוהב, את האוסטרליה אני לא אוהב. שנייה. כותב יבגני גברילוב תגובה בעיניי מעליבה כלפי מרקו, והוא כותב שלדעתו הוא מאמן... אני מתבייש להקריא את זה, אבל אני חייב להקריא בשביל להקריא את ההודעה השנייה. ליגה א' ולא יותר מזה. אוקיי, בסדר. אבל אור כהן עונה לו. לא במקום. שבשמונה השנים האחרונות, מרקו היחיד שמבקרים אותו אחרי ניצחונות ולא אחרי הפסדים. תנו לו את האמון סוף סוף. אנחנו קבוצה שאולי לא משחקת כדורגל גדול, אבל לא פריירים, לא עוזבים את המשחק, וחיפה סוף סוף קבוצה שקשה מולה אחרי שנים שהיינו רכים. צריך לקבל את כל הקרדיט. בליגה שלנו החלשה הזאת, אני חושב שאור ענה ליבגני יפה מאוד. בליגה שלנו החלשה, ואנחנו לא נמצאים פה לא בליגה האיטלקית ולא בצרפתית ובטח לא באנגלית. אין פה שום קבוצה שמציגה כדורגל גדול, וצריכים לזכור מה היה כאן בנובמבר שנה שעברה, איזה שחקנים מצחיקים היו כאן, איזה שחקנים יתרו את הסגל הזה, וכמה מרקו עבד קשה בשביל לתאר את זה, והלך נגד הקונצנזוס אולי, והושיב שחקנים יקרים מאוד על הספסל, ונתן לשחקנים מהאקדמיה של מכבי חיפה לשחק. מה שהקהל פה שנים אמר, אין הישגים, לפחות שניתן לילדים לשחק. מרקו עשה את זה, והוא הצליח להגיע למקום שני כנגד כל הסיכויים, ועכשיו הקבוצה רצה וצוברת נקודות כמו ואני צריך. יכול... וגם באירופה לא באישת הפירמה, לא, אני, לא מבין מה רוצים. אני יכול לומר לך בוודאות, וזו התחושת בטן שלי לא מעבר לזה, שאם הוא באמת, ואחד העובדים כאן כתב, אז כבר עבר לי, שגם אני הייתי עושה שינוי והייתי הולך עם מקסים, נטע, יובל, ושרי, ניקי, וזה, ולמה. ואיזה בלם אתה מוותר? אני, לא משנה, זה על הרד. הייתי מוותר על הרד. אוקיי. כי מרקו מחזיק מחפשי, חייבים להודות. חפשי מהיר, בוא נאמר ככה, אז הוא מאזן את ה... ואני אגיד לך למה הייתי עושה את זה. מי שראה את מקסים, ואני מאמין במומנטום, ראה את ה-20 דקות שהוא בקושר טוב. 20 דקות האחרונות היו פנטסטיות. ואני מאמין במומנטומים האלה. פה... זה או שאתה מחזיר אותו אחורה, או שאתה לוקח אותו קדימה, ולדעתי כן יש לו לתת ללכת קדימה. גדי סטוקמן כותב שלאוהדים שכחתם מה היה בעונה שעברה, ואני חושב שלאוהדים יש פה בנושא הזה זיכרון קצר. יש בעיה של זיכרון קצר, נו מה. חברים, אנחנו... חבר'ה, פרד רוטן שהגיע... בואי, מקום מקום ראשון, אתה יכול לבוא... אתה יכול לבוא בטענות הזה שהקבוצה לא משחקת, וואלה, כפי שאתה מצפה. הנה, אני רואה. זה תחילת עונה. גם אייל פרנקו כותב, אנשים שוכחים איפה היינו בשנה שעברה, רק יכול להצדיע למרקו על עצם זה שהיום אנחנו מגיעים למשחק מול מכבי תל אביב, ולא כאנדרדוג. נכון? יוסי וקנין כותב, מרקו יודע להעמיד את הקבוצה, הוא בא מקובה. הוא בא מקובה, היה כאן מאמן פרד רוטן, שאימן במועדוני ענק באירופה, איינדובן ובליגה הגרמנית, שאיביץ' יקיר התקשורת והעונה שעברה לא יכל לעבוד שם בלגזום את הדשא במועדונים האלו. מגיע מאמן כמו מרקו, אומרים לו מאמן של ליגה א', הוא לוקח אותם כמעט מירידה, מגיע עד למקום השני, אי אפשר לעשות יותר מזה. אגב, זו דעה של אוהד אחד, אנחנו הקראנו אותה, רק כדי לתת איזושהי מראה. אני חושב שעושים טיפה אבל מרקו. לא, אני אגיד לך מה. חבר'ה, מחר, אני אומר לכם, תבואו מחר לאימון. אתם שומעים כבר את ה... תקשיב טוב, וואלה, תקשיב טוב. אני מחר, תבואו לאימון, תקראו גם בשמו של מרקו, תנו לו את התחושה שאתם איתו, שאתם לא רק עם השחקנים, שאתם גם איתו, נותנים לו את הכל. חבר'ה, זה מעודד. מחר להתאחד, מכבי. בואו, מכבי, תתאחדו מחר. בואו ניתן לעודים את הפרטים. אבל אתה יודע מה הדבר הגדול ביותר שמרקו עשה? הם יודעים מה שצריך לעשות. 8:30 הגעה, 9:30 אימון. לא, אבל הם מתאחדים. ואני מציע לכם לתאם עם רפי אוסמו. הדבר הגדול ביותר. עם המנהל. אני אגיד לך למה. ראשי ארגונים כבר תיאמו. לא, למה? אתה יודע למה? הם מתאמנים בשני מגרשים. ראשי הארגונים. הדבר הגדול ביותר, חבר'ה, הדבר הגדול ביותר שמרקו עשה, וזה לסיום. יאללה, מכבי מחר. זה השדרה המקצועית שהוא בנה לידו. עוזר המאמן, קולה. מאמן הכושר הנפלא, רוסו, ההחזרה של, כן. של גיאור אנטמן, ג'ובאני רוסו,
חבר'ה, במכבי חיפה יש היום מערך מקצועי הטוב ביותר בליגה, אין לי בזה ספק בכלל. אני מתנצל בפני פריינדרי, אורן ועוד רבים מהצופים שלנו שכתבו שאלות וכתבו דעות, ואני מצטער, אני רק אחד. השתדלנו להקריא היום המון המון תגובות. תוצאה 2-0 מכבי חיפה, כרטיס אדום למכבי תל אביב. דורון, אני מאמין גדול במכבי חיפה של השנה. תוצאה. אני אומר, תשמע, 1-0 בעזרת השם, כי אני אומר גם 1-0 אני קונה. תן לי 1-0. ברור. 1-0 שיפגע בשופט ויקנס גם. לא רוצה להגיד 2 ולא את זה. ברור שאני קונה מעכשיו מראש. תן לי 1-0. אבל אני חושב שיש 2-0, המכבי תל אביב לא מסיים את המשחק ב-11 שחקנים. אני חושב אחת, באמת מגיע לנו? אני חושב אחת אחת. לצאת לחגים בכיף. אני חושב אחת אחת. שזה גם לא תוצאה. ואני חושב שמכבי חיפה תשווה, היא גם זו שתשווה את התוצאה. זהו, אני רוצה להודות לעמודי הפייסבוק ששיתפו אותנו, מועדון האוהדים מכבי חיפה, רק בחיפה יש מכבי, מכבי חיפה קבוצת האוהדים הרשמית, מכבי חיפה כל האוהדים דה וויס, הכל על מכבי חיפה דה גרין וול, מכבי חיפה עמוד האוהדים הרשמי, ומכבי חיפה שרופות ביציע. תודה רבה לכם הצופים שהייתם איתנו. סוף שבוע נעים, שבת שלום, מכבי להפועל. מחר הפאנל ב-12 ברדיו חיפה, ביום שבת כמובן שבת של כדורגל. עד אז חברים, סוף שבוע נעים, להתראות. הפלייאוף בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים, כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק.